יהיה לו רע. אוקיי. אם היית מבין שמחויב שיהיה לך רע, אז לא היית יכול לרצות שיהיה לך טוב, ואז לא היה לך רע. עכשיו תסתכל, אני טוען שמחויב שיהיה לך רע. כאילו, אם טוב לך, אז מחויב שיהיה לך רע. כי תמיד יש את האופציה הפוכה. נכון. עכשיו, אז למה זה לא משחרר אותך? כי זה לא באמת מחויב שיהיה לך רע. כי אתה יכול לברוח לאחד ושם לא יהיה לך שום לא טוב ולא רע. אתה מבין? מהצד שיש טוב, מחויב שיהיה לך רע. אוקיי. אבל יש אופציה שלא יהיה לא טוב ולא רע. למה מחויב שיהיה רע? אם טוב לך כרגע, אז למה מחויב שיהיה לך רע? מחויב שתהיה אופציה. קודם כל, אתה לא יכול להרגיש טוב בלי שיהיה לך טיפה רע. אתה לא מבין את זה? נכון. אין אפשרות. אם אתה לא יודע מה זה רע, איך אתה יודע מה זה טוב? נכון. עכשיו, אלא מה? אלא מה? תסתכל. מחויב שאם אתה קיים, אז זה אומר שאתה חווה חיסרון. זה נכון? נכון. יפה. זאת אומרת, שמחויב שתרגיש רע. נכון. עכשיו, למה כשאני אומר לך שמחויב שתרגיש רע, ואתה אפילו אומר לי נכון, למה זה לא משחרר אותך מתחושת הרע? כי זה לא באמת מחויב שתרגיש רע. כי אתה יכול להסתכל על הדברים בפרספקטיבה שהכל אחד. מבין? מהצד שזה אחד, אז אין טוב ורע. ומהצד שזה נפרד, מחויב שיהיה לך רע. נכון. זה מה שדיברנו אתמול, אמרנו שבן אדם נגיד רע לו ממשהו. עכשיו, אם הוא היה בטוח שמחויב שיהיה לו רע, מהדבר הזה הוא לא היה רוצה את ההיפוך, הוא עד כדי כך שהוא כל כך מחויב, שהוא לא יכול לחשוב על האופציה שיהיה לו טוב, אז לא היה לו רע. או שזה לא מחויב, ואז אנחנו מפרקים את המוקש. עכשיו, מה אני בא להגיד? בן אדם אומר רע לי, ממשהו מסוים, אני לא רוצה להיות חולה. דרך אגב, כשאתה אומר אתה לא רוצה להיות חולה סרטן, אתה בעצם אומר שאתה לא רוצה את המצב הבריאותי שלך כרגע. כי המצב הבריאותי שלך כרגע כולל בתוכו את האופציה להיות חולה סרטן. נכון. כשאתה אומר, אני לא רוצה חולה סרטן, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה את זה שה-DNA שלי כרגע, יש לו, יש לו פוטנציאל של... לא, לא, בוא נדבר על הסרטן. לא, אבל תכלס זה, זה כאילו... כי אם כל עוד אני קיים, יש את כל האפשרויות, מה לעשות? נכון, כרגע מתמקדים במה שאנחנו חוששים. כן, עכשיו, אבל מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שאתה צריך להבין דבר כזה. מהצד שאתה קיים, יש אני, יש לא אני, אני חגיש חיסרון. זהו, סגור, סופי, אין פטנט, אין דרך לברוח מזה, אין, תעלה, תראה, אין. אתה קיים, יש משהו שזה לא אתה. אתה רוצה את זה, זאת אומרת שאתה לא רוצה את ההיפוך. אין, כאילו אין מה לעשות. זהו, סגור, סופי. אז למה בכל זאת אתה עדיין רוצה להשתחרר מזה? כי יש מה לעשות. אתה יכול ללכת למקום שבו אתה לא קיים גם כן. וזהו, עכשיו תבחר. אתה רוצה ללכת למקום שאתה לא קיים, או רוצה להישאר פה עם הטוב והרע. זהו, אין, זה החוקיות. עכשיו, בפועל, אתה גם פה וגם פה, במינונים שונים. מה את אומרת? אני אומרת שזה בחירה של כל בן אדם. כאילו, מי שלא מודע לבחירה הזאת לחזור לאחדות או להבין אותה... האם השאלה אם אני... לא, או שאתה מודע בתת מודע שלך. הוא לא מודע עם בתת מודע, כי כולם באו משם או נמצאים שם כל הזמן. אבל אם אתה חי בחיים של טוב ורע, ואין לך שום מודעות שאפשר אחרת, אז אתה סובל. עכשיו, יכול להיות שיש מישהו שכן יהיה מודע לאפשרות הזאת לחוות את השוויון, להשתבות ולהגיד, לא, טוב לי ככה, כי טוב לי לחשוש שיהיה רע, אבל זה בסדר, אבל מי שלא מתאים לו, וסבל מספיק, ואומרים לו שיש לו אופציה... או שלא רוצה לסבול כרגע, גם לא סבל מספיק. כן. אז בוחר לבדוק מה... אני לדוגמה יכול להפוך, אני יכול להגיד לך שאתה בן אדם שיודע ליהנות מהחיים יותר ממני. אתה בן אדם יותר רוחני ממני. למה? כי אתה יודע יותר טוב ליהנות מהרע. הוא נמאס עליך אחרי הרבה יותר זמן. אני בן אדם מאוד לא רוחני. אני היה לי רע, נמאס עליי בגיל מאוד מוקדם. אתה בן אדם מאוד רוחני, אתה אומר, אין בעיה, בוא נמשיך עוד לספול, זה לטובה, זה טוב. אתה אומר, כאילו... כן, אבל בהיפוך, תמיד, כאילו, אתה בן אדם יותר צדיק. אני בן אדם רשע. אמרתי, עזוב, לא מוכן את הרע הזה, לא רוצה. ישר עברתי לאחד. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אנחנו יכולים להמשיך, אנחנו לא מראים משום מקום רע, זה טוב בכלל. אתה מושך. עד שאימא יצחק תגיד, עד כאן. שאימא יצחק תגיד, לא רוצה את העסקת חבילה הזאת, וזה. אז תעשה ניתוק, שכמו נגיד להתנתק, עכשיו אני חושב, זה השכל שמלובש, שאתה מנסה להתנתק מאיזה חברה.
אתה בטוח שאתה רוצה להתנתק, ואנחנו ניתן לך הטבה ושימור לקוחות, ולא ניתן לך להתנתק, ואתה תבטל, ואנחנו נמשיך לחייב אותך. ואז מבטיחים לך שנתקו, ופתאום אתה חייב שלא. ועוד מעניין עליך שאם תתנתק, יתבעו אותך לכנסות הציעה, כל הסיפור, כל הסיפור. איך אני אמור להגיע לזה? זה אותו סיפור בדיוק. כן, יפה. אבל מה שיפה בסיפור זה שבמקרה אתה המנכ״ל של החברה. שרק שכחת שאתה המנכ״ל. לא, אתה כן, אתה ברוב שם עשו עליך את זה, אתה אומר רגע, אולי הם הוציאו אותך מהריכוז. אולי לא המנכ״ל. כן, איבדת ריכוז. ברוב לשיגור. אני מרגיש שאני איבדתי ריכוז. שבוע זה... עכשיו, מה הבשורה הטובה לטענתי? הבשורה הטובה היא... שאתה לא באמת אמור לעשות משהו באופן אקטיבי, זאת אומרת, זה לא, זה לא איך עכשיו אני עושה משהו. ההבנות האלה, ההבנה הזאת מסדרת לך בראש, כאילו מפקסת אותך. שכשאתה אומר אני רוצה, אתה מבין שאתה יוצר לעצמך רע. שכשאתה אומר, כל פעם שאתה בא הביתה, אתה אומר איזה כיף שבאתי הביתה, אתה יודע שאתה מכניס לעצמך פחד שלא יקרו לך את הבית. כאילו זה החוקי, אתה פשוט מבין את החוקים. פשוט לרצות להסיק ליהנות, לגמרי רוצה. לא, אני לא אמרתי את זה, לא. אני לא אמרתי תרצה ככה או ככה. אמרתי, אם אתה מבין, אז זה את כל הרגשות הזה, זה מכניס לך לפרספקטיבה אחרת. אתה נהנה, אבל ממקום חדש, לא ממקום של ההפרדה של הטוב והרע. אני לא הייתי מגדיר את הנהנה, לא אוהב להגדיר. אני תמיד לא אוהב להגדיר. אוקיי. כי אם אנחנו עוד פעם על הנהנה, אז עוד פעם יש לך גם את השובר. כן. תאר לעצמך, בן אדם הולך לפיצריה הסובל כדי ליהנות. אתה שואל מישהו שסובל, אמור לו, אתה נהנה? יש כאלה שסובלים ונהנים, אז הם לא סובלים בעצם. שאתה מבית מסוים נהנה, מבית מסוים סובל. כן. טוב, מה הבנו? בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה נתחיל. הרגשה רעה, אתה בעצם לא רוצה אותה. אם הייתי רוצה אותה, לא הייתה בעיית. עכשיו, העניין הוא שאתה לא רוצה, דיברנו על הקטע הזה של הפוטנציאל, שיש איזו סיטואציה מסוימת. הפחד נובע בעצם מהפוטנציאל, אתה חושש. יכול להיות שיש פחד כרגע, אבל כרגע אין ממש פחד. הפחד הוא יותר מהפוטנציאל של הדבר. הרע תמיד קם כפוטנציאל. הפוטנציאל הזה לא מוצא חן בעיניי, אני מתנגד לו. זה אחד המקורות לפחות. לכן רבי נחמן תמיד דיבר על הקטע של לבטל את הרע בכוח, לא רק בפועל. הוא אמר, יש הרבה אנשים שהתרחקו מאיזה תאוות מסוימות, ונדמה להם שהם רחוקים וזה וזה, הוא אמר, אבל הם עדיין בפוטנציאל. אתה מבין, יש לך את האופציה לסבול. כן, כל ההתנזרויות האלה. כן. והדרך היחידה... לא, עכשיו אתה לא חייב לעזוב את המסע. אני טוען שחייב שיהיה לך טוב ורע אם אתה קיים. בסדר, אבל זה רע. עכשיו בוא אני אתן לך ממני דוגמה. אני נגיד, טוב לי עם הרע. למה טוב לי עם הרע? כי יש לי את הבלנס, מה שמאזן אותו זה האחד. ככל שאתה יותר משוכנע בכך שזה אחד, ככה פחות מציק לך שזה רע. מה הבנת? מה את מבינה? ככל שבהבנה שלך אתה... מה זה רע? אבל אני לא יודעת מה הרע שלך. מה זה הרע שלך? דוגמה, אני עכשיו מדבר איתך. זאת אומרת שרע לי ממשהו מסוים. מידע שאני חושב שאולי לא תבין אותי. אוקיי. מידע שאני עכשיו לא עושה משהו אחר. זה תמיד רע. אין, זה ככה זה יכול, ככה זה עובד. אתה הולך על ה... מה זה תולך? זאת האמת, אני לא הולך לכלום, איך רע לי עכשיו תמיד. אני לובש את החולצה הזאת, רע לי שהיא לא כחולה, רע לי שהיא לא צהובה, אם הייתה צהובה, רע לי שהיא לא... תמיד יש לך חיסרון, תמיד. חיסרון, אוקיי. רע לי שאני לא יותר גבוה, וגם רע לי שאני לא יותר נמוך. יש יתרונות בגבוה, יש יתרונות בנמוך. נכון. יש תמיד רע. רע לי שאני יושב פה ולא פה, יש תמיד יתרונות. רע לי שאני צריך לדבר, רע לי ש... אבל תבין, זה גם טוב, וזה גם רע לי. יש את כל הסיפור. אוקיי. אבל, מה, אבל, מה ניסיתי להסביר לו? אבל ככל שאתה מודע לזה שהכל אחד, אז זה כבר חוויה אחרת של רע. זה לא רק שאתה נאחז ברע הזה או ממש חושש מהמחלה, כי אתה באמת מבין שזה אחד. ואתה מבין גם שהקיום שלך תמיד יהיה חסר את השאר ותמיד זה יהיה בפוטנציאל.
אז כל החוויה שלך משתנה. עכשיו איך אני מבין את זה שהכל אחד? עוד פעם, עוד פעם? איך אני מבין את זה שהכל? לא, אבל תתרכז, תתרכז. לא, לא, תתרכז, תשאי לב, רגע, לא תתרכז, רגע. כי לא אמרנו איך אתה מבין שכל אחד, אמרנו ככל שאתה מבין יותר. ככל שאתה מבין יותר, ואיך אתה מבין יותר. לא, לא, כי אני לא אוהב להגדיר את זה, אני לא אוהב להגדיר את זה, זה לא משהו מוגדר. האחד, הוא לא, הנה, הבנתי שזה אחד. זה תהליך, זה תהליך מסוים, תכף תרצו לדבר עליו בנפרד. אוקיי. בסדר? אבל אני אומר, ככל שאתה יותר משוכנע שזה אחד, ככה אתה חווה יותר את הרע. כשווה לה... ככה אתה פחות, ככה אתה פחות אכפת לך מהזה שיש טוב ורע. כי בתוכך יש תמיד את ה... אתה מבין מה אני מתכוון? אתה גם מבין שאתה בוחר את הטוב והרע הזה. אני לא הייתי מגדיר, עוד פעם מגדירה, לא מגדיר. אתה מבין שאתה גם לא בוחר אולי. גם? אבל יש גם את ההבנה שאתה בוחר. נכון, נכון. אתה פחות ופחות... ויש גם את ההבנה שזה אחד, יש גם את ההבנה שזה אחד. כן. וזה בו זמנית, אז אתה לא יכול לסבול יותר. הייתי אומר, אתה יכול לסבול, אבל בפרספקטיבה אחרת. כן, כי זה לא שהחיים שלך משתנים פתאום, זה לא שאתה נכנס לאיזה היי או... נהיה מואר, כמו שמגדירים את זה. לא, אתה חי את החיים שלך, ויש את הרגשות השונים, ואת כל התחושות, והכל קיים, כי אתה קיים. אבל עדיין יש לך ידיעה מוצקה, פנימית, שהכל אחד, ולכן... זה כמו סוג של משחק, שאתה בטוח שזה משחק. זה כמו שאתה חולם, אתה בתוך החלום וקוראים הרבה דברים, אבל אתה מודע לחלוטין שאתה חולם את החלום הזה. אתה מודע שאתה חולם. אתה לא רק בתוך החלום עובר עכשיו את כל הדרמות. אתה עובר דרמות לחלוטין, אבל אתה מודע באופן ברור שאתה חולם את החלום הזה. ולכן החוויה היא שונה. עכשיו, מה זה במודע שאתה חולם? שאתה יכול להסתכל על החלום, הפרספקטיבה של זה שחולם, לדוגמה. יכול לבחור. טוב, אתה אומר לא להגיד... לא, אמרתי שאתה יכול להסתכל. לא אמרתי לבחור להתעורר. זה אותו דבר. אם אתה מצליח להסתכל על הדברים מנקודת המבט של זה שחולם, זה בעצם מה שאתה חולם. מודע לזה שאתה גם החולם וגם הנחלם. אז אתה עובר דרמות, אבל אתה גם חולם בכלל את הדרמות האלה. אבל אתה יודע את זה. אז החוויה היא שונה, אתה כבר לא באטרף של הדרמה שלי הולך לקרוא לי משהו. יכול להיות שתפחד שהולך לקרוא לך משהו בתוך החלום, אבל עדיין אתה יודע שאני רואה מזה. ברגע שאני רעב, דוגמה, נגיד אני רעב, ואז אני רוצה לאכול, אני בעצם יודע שאני מחליט שאני יהיה לי חרדה. אם אתה אומר, אני רוצה, פירושו, אני יוצר חרדה. נכון. זה לא צריך הרבה ללכת רחוק בשביל פחד. אתם יודעים, ככל שאתה יותר רוצה לאכול, ככה אתה יותר מפחד שלא לעשות אוכל. ככל שאתה רוצה משהו, לא משנה מה. כן, כשאתה אומר, אני עכשיו רוצה לעשות וידאו, אז אתה מפחד שלא יהיה, שהוידאו לא יעבוד. כשאתה אומר, אני רוצה להיות בריא, אתה מפחד לא להיות חולה. זהו, ככה זה החוקיות. כן, אבל זה סוג של אחיזה, כי אם אני נאחז, למה אני אגיד לך מה ראיתי בככה, שאם אני נאחז ולא לרצות. עוד פעם. מה זה אומר להיחס? אין פה שום אחיזה, זה עניין של הבנה. אם אתה מבין שמצד אחד זה הכל אחד, ומצד שני אין לזה פתרון, אין לזה פתרון כי תמיד יהיה נפרדות, כי תמיד לך טוב ורע, אז שתי ההבנות האלה מאזנות אחת את השנייה.